נדבר קצת על מהם היעדים של העיתונאות, כדי שנצא מהגדרה משותפת של כולנו. נציג ביקורת על העיתונות כפי שהיא, ולמה היא לא ממלאת את היעדים שלה. מה ניתן לעשות? ופה אני אציג את עיקר הדברים שזה ה-peace journalism, עיתונות של שלום, וגרסה יותר חדשנית, כי זה גם 5 שנים, של solutions journalism, או עיתונות של פתרונות. נדבר קצרות על קשיים ואתגרים. בסוף נחזור להתחלה של מהי עיתונות, ואיך אתם יכולים דרך עיתונות שלום ועיתונות של פתרונות, לא רק, לסייע לפתרון סכסוכים ולחברה טובה יותר, אלא להיות באמת עיתונאים יותר טובים, על פי הגדרות אובייקטיביות של כולם. אוקיי, אז מהן ההגדרות השונות של העיתונות? אנחנו רואים שבהרבה מדברים על העיתונות כרשות הרביעית בחברה. יש בחברה את הרשות המחוקקת, את הרשות המבצעת, את הרשות השופטת, והרביעית שנחשבת לעמודי התווך בדיוק כמו שרשויות האחרות, זה העיתונאות. הגדרה נוספת, שנייה, זה כלב השמירה של הדמוקרטיה. אז יש לנו כלב שמירה בשני מובנים, זה יכול להיות כלב שמירה במובן של כלב חוקר, זה דומה לכלב שלי, או כלב שמירה, זאת אומרת, כלב שבצורה אקטיבית, חושפת, מאשימה, מביאה לדין אפילו, את האנשים שהם אחראים לחברה, המנהיגים בעיקר. אני רואה, ואני עובדת לפי הגדרה אחרת, שבעיניי היא יותר רלוונטית, גם בגלל שהיא מתייחסת לחלק מהבעיות הערכיות, וגם בגלל שהיא הגדרה יותר רחבה, וזה שהתקשורת, זהו, התקשורת מספקת את המידע שהוא חיוני לקבלות החלטות מושכלות בתהליך הדמוקרטי. כפי שאנחנו יודעים, זה בעצם התקשורת, נכון, התקשורת של המדיה החדשה, אבל תקשורת במובן הרחב, זה אחד המקורות העיקריים שלנו למידע. כך אנחנו מקבלים את המידע שלנו, וכמה אנחנו מקבלים גם הערכות ודעות לגבי מוסדות, מועמדים פוליטיים, משרדי ממשלה, עמותות, חוקים. לא תמיד אנחנו יכולים לדעת, קודם כל אנחנו יודעים שזה קיים בזכות התקשורת, אבל לא תמיד אנחנו יכולים להבין מה המשמעות של דבר, בלי שהתקשורת חושפת את זה. אני חושבת למשל הרבה על החוק אפילו החוק לגיל שווה, ליציאה לפנסיה לגברים ונשים. אם לא היה דיון מאוד מסובך בעיתונאות, אז לא היינו מבינים כולנו את המורכבות של שאלה שהיא נשמעת לכאורה מאוד מאוד פשוטה. אני יודעת שזה דבר מאוד רחב, כשאני אומרת לספק את המידע כדי לקבל החלטות מושכלות, זה גם מסובך, כי מהו המידע החשוב? איזה מידע חשוב? מי מחליט מהו המידע החשוב? הדברים האלה לא פשוטים, מורכבים. אנחנו נחליט ביחד, כעיתונאים, מה חשוב לנו לתת. אבל זה נכון שיש פה שאלה שאני אעלה אותה. קודם, מי סמנו? מי סמנו להחליט מה חשוב? זה לפי הערכים שלנו, זה לפי התפיסה שמהי דמוקרטיה. ולכן אני מחזירה לכם, כעיתונאים בהווה או בעתיד, או אנשי תקשורת בהווה או בעתיד, איך בדיוק אתם תמסרו מידע ואיזו מידע. אוקיי, אז נורא פשוט, נניח, שהעיתונות מספקת את המידע החיוני, האם העיתונות עושה את זה? אנחנו יודעים שיש לא מעט ביקורת על העיתונות. נורא אוהבים לבקר את העיתונות, נורא אוהבים לבקר את התקשורת, אנחנו עיתונאים מאוד רגילים לזה, בכל דיון פתאום אנחנו אשמים פחות או יותר בכל,
אתם יודעים שאוהבים לקרוא לנו את התשקורת, את התשקורת, כל מיני דברים. העיתונות נכנעת לקשרי הון שלטון, העיתונות מדגיש את המלחמה, את הכלכלה ובמיוחד את המלחמה, והעיתונות מעודד נרטיב מלחמתי, משום שזה מוכר, משום שזה מאוד מאחד, זה יוצר תחושה של חיוניות, צריכים אותנו, אנחנו נותנים מידע, אז צריכים אותנו, כל אחד רוצה שהמקצוע שלו יהיה חיוני, חוץ מבתקופת קורונה שלא רוצו להיות חיוני, ושאנחנו אשמים במה שנקרא, if it bleeds, it leads. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על השקף, זה משפט שאנחנו העיתונאים אוהבים להאשים את עצמנו. זאת אומרת, אם משהו מאוד סנסציוני, הוא יהיה הדבר הראשון. אם משהו מדמם, הוא יהיה הדבר הראשון שנספר. אתם תסתכלו על השקף הבא, אז הנה הדוגמה, ואנחנו רואים את זה היטב בקורונה. מחלה שמישהו אחד, מעניין מידה מסוימת. מחלה מדבקת, וואלה, קצת יותר מעניין, תראו כמה הרבה עיתונאים. מחלה של מגפה עולמית, אבל זה מעניין. ריב בין אנשים, מעניין עד מידה מסוימת. ריב אזורי, יותר מעניין. מריבה, מלחמה, וואלה זה מעניין. ובזה מאשימים אותנו כל הזמן. אני רוצה לפרק את ההסברים למה המצב הזה לשושה גורמים, כי אני חושבת שבעיתונות יש שושה גורמים. יש את צרכני התקשורת, יש את בעלי התקשורת, ויש את העיתונאים. ולא שאני רק רוצה להגן על המקצוע שלי או על הקולגות שלי, אבל אנחנו לא אשמים בכל. רק בכל, בכל. קודם כל, מה שיש לכם זה היום מה שקרה, news you can choose. אנשים בוחרים ויש פול מחקרים, אני בטוחה שהמדריכים שלכם יכולים לתת לכם, אני אשמח לסייע. יש מה שנקרא news you can choose. אני רואים את זה המון בארצות הברית כמובן, על ההבדל בין Fox News ל-MSNBC. פשוט זה לחיות בעולמות שונים. מבחינת הדיווח, מבחינת הנושאים, מבחינת איך תופסים אותם, וזו אפשרות לקבל את מה שאני רוצה לדעת. למה לי לקרוא את הארץ אם אני לא מסכימה, כשאני יכולה לקרוא את מקור ראשון או להפך, או ישראל היום, לא משנה, אני לא מנסה לתקוף אותו אחד או אחר, אבל יותר נוח לקרוא את מה שמשכנע אותי. העולם הזה הוא מפחיד, העולם הזה הוא מאיים, אנחנו רואים לפי ברקזיט למשל, שכל הנושא של גלובליזציה לא בדיוק נותן תחושה של ביטחון לאנשים. אנחנו יודעים שהמלחמה, וגם מלחמה אקוטית, וגם מלחמה מתמשכת, או מצב של מלחמה מתמשך, נותן לאנשים רצון אז להיות בחיבוק כללי של החברה שלהם, להשתייך, להרגיש ביטחון. אז מה אתם מביאים לי? כל מיני ידיעות וכל מיני, כל מידע של מקום אחר, ואני עוד אשלם על זה, כן? לקרוא עיתון שלא משכנע אותי, שלא נותן לי את מה שאני צריכה, שלא נותן לי תחושה טובה. אני יכולה, במקום זה, לפנות לאינטרנט, לפנות לכל מקום שאני רוצה, בפייסבוק, ולקבל את החיזוק למה שאני כבר חושבת. זה הרבה יותר נוח. דבר נוסף, אנחנו יודעים שבקרב הצרכנים, כי בכלל, יש ירידה ביכולת לחשיבה מורכבת. מי רוצה חשיבה מורכבת שאני יכולה לחשוב במונחים פשוטים? יש דרישה גוברת לאקשן. רובנו שגדלנו עם טלוויזיה רגילים נורא לאקשן. יש יכולת מוגבלת יותר לזמן ארוך, לקריאה ארוכה. אז מה מעניין? ואת מי זה מעניין? אז אנחנו רואים שהנה היא סבב של, או סדרה של כותרות כאילו. Man bites dog, וואלה, אדם נשך כלב, מעניין. אישה ללא ראש בבר של טופלס, אפילו משעשע.
וכולי, אתם תוכלו לקרוא את זה בסוף, אבל הסוף הוא, האחרון הוא, ותסתכלו על הפרצוף, ששר הביטחון נותן עזרה, או שר הגנה יותר נכון האמריקאי, מייעץ לאפגנים, איך הם יכולים, כך וכך, ותסתכלו. זה חשוב? ודאי שזה חשוב. זה חלק ממדיניות החוץ. אבל זה מעניין, זה סנסציוני, זה מתחרה עם מה שאנחנו יכולים לראות בנטפליקס. זה טוב כמו כל תוכנית טלוויזיה של טובים ורעים ומלחמה ושלום? לא. אז שוב אנחנו רואים בשקף הבא, מה זה חדשות? לא שאדם שכלב נשך אדם, זה המשפט שהעיתונאים אוהבים, אנחנו צוחקים על עצמנו. זה, כלב נשך אדם קורה כל הזמן. אדם נשך כלב, וואלה, סקסי לגמרי. עכשיו, ולכן אנחנו רואים שמה שקורה קצת לכלב השמירה, מבחינת הקוראים, זה שכלב השמירה גם לא רואה, גם לא מריח, הוא בוודאי לא נושב. אבל כמו שאמרתי, זה רק הצרכנים. מה המצב של התקשורת מבחינת הבעלים? אז קודם כל, התקשורת היא ברובה מסחרית. היא מרגישה שהיא צריכה היום לרצות את האנשים, את הצרכנים, ולא רק לידע אותם. כי אם לא יעבור אותנו, לא יעבור את העיתון, הרי מה אומרים? להחרים את. ישר יש את הסיפור להחרים את העיתון. במיוחד אם הוא לא מצחק. והצורך הזה לרצות את הצרכנים, הוא צורך קיומי לעיתונאים, או לעיתונים. אני אגלה לכם סוד שאחד הדברים הראשונים שאנשים קורא, שעורכים שמים לב למשל, זה מכתבים למערכת. כי אנחנו די רוצים לדעת איך הציבור מתייחס. עכשיו, מכאן יש לנו גם את הצד של העיתונים, ועוד משהו, סליחה. מה מעניין? אנחנו חושבים שמעניין, מלחמה, חרדה, קיצוניות ויוצאי הדופן. דבר נוסף שמאוד מאיים על העיתונות, זו התפיסה שעיתונים ומידע צריכים להיות חופשיים. אנחנו בזום ולכן אני לא אביך אף אחד לשאול כמה מכם משלמים על מנוי, כמה מכם משלמים על יותר ממנוי אחד, כמה מכם משלמים על מנוי לעיתון, שבמוצהר הולך נגד התפיסה שלכם. אז זה זום, לא צריך להרים ידיים. אבל זה מביא אותנו לעיתונאים. אני יצור של החברה שלי. גם אני רוצה להיות חלק מהמדורה. בז'רגון אנחנו קוראים לזה מהדורת השבט, ולא רק מדורת השבט. זאת אומרת, גם אני רוצה להיות חלק, גם אני רוצה שיחבקו אותי, שיספקו אותי, שירצו לקרוא אותי. אנחנו מאוד מפחדים ממה שנקרא היום cancel culture, זאת אומרת, ברגע שעיתונאי, או לענייננו עורך, לא מרצה, מבטלים אותו. אנחנו יודעים מי שעקב לאחרונה, רק שבוע שעבר, על הניו יורק טיימס, בגלל שראש מדור ממרי הדעה העלה, לא כתב, העלה טור של אדם שהציבור הקוראים והעיתונאים עצמם, האפרו-אמריקאים, הרגישו שזה מאיים עליהם, האדם הזה בתפקיד עד כדי כך בכיר הותר מהניו יורק טיימס. כמה אני יכולה להסתכן כעיתונאית? כמה אתם תצאו אתם הצרכנים תצאו לבריקדות בשבילנו? ואם העיתונות צריכה להיות חופשית, מי בדיוק אמור לשלם את המשכורות? זאת אומרת, אתם יכולים מאוד להעריך או לא להעריך ולאהוב ולא לאהוב, אבל וואלה אני לא יכולה לשלם עם זה במקולת בדיוק כמו שאף אחד אחר לא יכול. אז אם קוראים רק מה שרוצים, ואם רוצים רק מלחמה, ואם לא מוכנים לשלם,
איפה זה משאיר את שלושתנו? אני חושבת ששלושת הגורמים. אני חושבת שבמעגל קסמים. ואני חושבת שכולנו, אבל במיוחד העיתונאים והצרכנים, כי הבעלים של תקשורת, במיוחד התקשורת המסחרית, יש כוונה אחרת, זה להרוויח. אבל שני הגורמים, הצרכנים והעיתונאים, יכולים להרוויח, יכולים להרוויח בסדר, אבל מעל הכל יכולים גם לתת ולמלא את הייעוד שלנו, ולהרגיש שלמים עם זה. אוקיי. למה זה משנה? כפי שהראיתי לכם, יש את הבעיה של במעגל הקסמים האלה, מי מפסיד? כולנו. אבל במיוחד הצרכנים, ובמיוחד המאמצים לשנות את המציאות בכל כיוון, כי לא מקבלים את כל המידע. העיתונות לא מסוגלת להיות כלב השמירה, העיתונות לא מסוגלת להביא מידע חדשה, העיתונאים לא מסוגלים להביא מידע. אז מה קרה? יצא אדם בשם יוהאן גלטונג, ואמר, הוא היה איש של גישור, ואני עכשיו אתייחס במיוחד, אני נתתי לכם רקע, אבל אני, כן, אבל עוד מעט נסתכל על השקף הזה. גלטונג הסתכל כאיש שעבד בפתרון סכסוכי, ושאל, אנחנו הולכים בכל העולם לפתרון סכסוכי, אנחנו מסייעים, אנחנו באים לכל מיני אזורים, מה ההצלחה שלנו? לפעמים פותרים את הסכסוך, לפעמים מגשרים על הסכסוך, לרוב לא, או רק לתקופה קצרה, והוא היה די מיואש, ואז הוא הסתכל והוא אמר, שאחת הסיבות שהפתרון סכסוכים הוא לא במיוחד מקצוע מצליח בעיניו, זה בין היתר כי אין סביבה שתומכת בגישה הזאת. יש סביבה שנכנעת למה שהיא רואה, סביבה עיתונאית, שנכנעת למה שהיא רואה כלחצים, כדרישות, ואז הוא דרך אגב היום ממשיך לפעול, הוא בן 89, והוא שואל את השאלה הבאה, כדוגמה באחד הכתובים שלו. תארו לעצמכם מצב שבו התקשורת לא הייתה מדווחת כלל על משהו, כל מה שקשור ברפואה, אלא רק מעלה מגיפות ומחלות, בתיאורים מפורטים להחריד, ובעיקר כשזה נוגע לאנשים של האליטות. מה היה קורה? מה היינו יודעים? תחשבו במצב עכשיו של קורונה. מה היינו יכולים לעשות עם מידע? הוא אומר שהעיתונות של הרפואה, שזה מקצוע מאוד מפותח, רואה לעצמו חובה ושליחות, לא רק להביא מידע על פתרונות אפשריים, אבל אפילו לתמוך ברפואת מניעתית. זאת אומרת, תחשבו כמה שהרפואה מספרת לנו על כמה שאנחנו צריכים לאכול נכון, להימנע מסטרס. העיתונות הרפואה מספקת לנו המון מידע. מה עושה העיתונות שמדווחת על מלחמה ושלום? היא מדווחת בעיקר על מלחמה כמובן. איך נקראים העיתונאים, גלטון מלא, שמדווחים על מלחמה ושלום? אני לא שמעתי על כתבי שלום. יש המון כתבי צבא וכתבי מלחמה. יש לפעמים כתבי ביטחון. אלו לא מילים שנותנים הרבה מאוד רקע. ואז הוא אומר שהטלוויזיה פשוט מגבירה, לא רק טלוויזיה, סליחה, את העיתונות, מגבירה את התאווה שיש גם ככה בקרב אנשים והצרכנים. לעוד אקשן, לעוד דם, לעוד חד-צדדיות, לעוד שייכות אך ורק לצד שלי. מה שמביא להבנה מאוד פשטנית של מצבים, ומעבר לזה היא מביאה להיעדר מורכבות. זאת אומרת, אם יש רק כן ולא, הצד שלי והצד שלך, אנחנו והם,
הסברים הם לא חשובים, כי זאת השורה התחתונה. אני, הם, אנחנו, הם. במצב כזה יש רק משחקי סכום אפס. הוא מבחין מכן בין גישה גישורית, שזו הגישה שאתם תלמדו, וגישה מלחמתית, או גישה תחרותית, או גישה, גישה אנטית, אימותית, לעומתית, שאתם יכולים לראות מהדוגמאות שהבאתי, שהכל קשור, שהכל שונה בשתי הגישות האלה. איך אנחנו מבינים את המצב, איך אנחנו מנתחים את המצב, האם אנחנו חושבים שהמצב הוא בלתי נמנע, האם אכפת לנו לתת פתרונות למצב. מי שמאמץ גישה גישורית, ודאי וודאי מחפש לתת פתרונות. מי שמאמץ גישה לעומתית, ודאי וודאי רוצה ניצחונות. אז הוא מעלה סדרה של תפיסות, מה זה, או תביעות יותר נכון, שמה הוא דורש מעיתונאות. ואם יש משהו שאני רוצה שתיקחו מזה, אם כי אתם תראו כמה שזה מסובך, זה השקף הזה. אחד, למסגר סכסוכים במונחים רחבים, לא רק כלכליים ופוליטיים. אנשים מוכנים להילחם לא רק למען כלכלה, לא רק למען המנהיגים שלהם, לעתים רחוקות לדעתי, למען המנהיגים שלהם. יש הזדהויות, יש רגשות, יש נאמנויות, יש היסטוריות, היסטוריות קולקטיביות, יש היסטוריות אישיות. מה מביא אנשים להשתתף במלחמה או בסכסוך, הוא לא רק פוליטיקה וכלכלה. שתיים, להציג רקע והקשרים בהירים ושקופים. מה הרקע לדברים? מי מעורב? מי יש לו סטייק? מי יש לו עניין בפתרון? מי יש לו עניין בהמשך הבעיה? להציג את כל הצדדים של הסכסוך, את כל המקורות ואת כל הקורבנות. מאוד קל להזדהות עם הקורבנות שלנו, ולא משנה מי זה אנחנו. יותר קשה כמובן להזדהות עם הקורבנות של הצד השני. להשמיע את הקולות של כל הצדדים, ובמיוחד הקולות שאינם נשמעים. פה יש למשל תביעה למה שנקרא inclusive security, שזה מושג שהתפתח הרבה אחרי גלטונג, אבל אפשר לראות שהוא ראה את הנולד, שזה להגיד שלא רק התפיסה הגברית היא רלוונטית, דווקא נשים סובלות המון ממלחמה, ילדים סובלים הרבה ממלחמה, עניים סובלים בגלל מלחמה. אנחנו מדברים עליהם או אנחנו נוטים לדבר בעיקר על חיילים. חמש, לא לשמש עיתונאות יציאה. מה זה אומר? זה אומר לא רק לעמוד מן הצד. לא לעמוד פסיבי ולספור, האמריקאים ניסו את זה בווייטנאם, שהם עסקו במה שנקרא body count. הנה, תראו כמה שאנחנו מצליחים, אנחנו הצלחנו להרוג איקס אנשים מהצפון, מצפון וייטנאם, השבוע. והם הראו שקפים ותמונות, וכמה שכל שבוע הם הרגו יותר. והעיתונים והעיתונאים, תפחו איזה יופי, מספר יותר גדול. באמת, זה להיות עיתונות יציאה. לחשוף פגיעה בלתי מידתית וגרימת סבל לאנשים מכל הצדדים. וזה, אנחנו מאוד מודעים, כולנו, לפגיעה הבלתי מידתית של הצד השני. הם לא בסדר, הם לא מוסריים. אנחנו תמיד בסדר, אנחנו תמיד מנסים, ושוב, לא משנה מי זה אנחנו ומי זה הם. אנחנו תמיד מנסים להגן על אזרחים. אנחנו אף פעם לא עושים דברים רעים. באמת? אבל שני הצדדים סובלים. אז כנראה ששני הצדדים גם לא רק מגינים או מתגוננים. שבע, להגיש רעיונות יצירתיים לפתרון ולשינוי סכסוכים. זה אומר שעיתונאים צריכים גם ללמוד ולצפור ידע וגם למסור את הידע הזה לצרכנים ולקוראים או לצופים שלהם.
עכשיו, הנקודה האחרונה שם להציג רעיונות יצירתיים מעלה סוג נוסף, אם אתם תחפשו, של עיתונאות, או גישה נוספת, אני לא אגיד סוג, כי אני חושבת שזה בסך הכל עיתונאות יותר טובה, וזה נקרא עיתונות של פתרונות. זאת אומרת, אנחנו רואים שהרבה פעמים מה שעיתונות עושה, אם היא כבר מאמצת חלק מהעקרונות של דלטון, זה שהיא מתארת כמה שזה נורא. מה שאנחנו אוהבים לקרוא בעיתונות, ain't it awful. זה נורא. אזרחים נהרגו בשני הצדדים, זה נורא. חיילים היו בלתי אנושיים ובלתי מוסריים בשני הצדדים. Ain't it awful. יופי, מה עושים עם זה? זה מאיים, זה מקשה, זה מחזק את החד צדדיות של התפיסה של הצרכנים. יש אפשרות אחרת כמובן, וזה למצוא איפה היו פתרונות, איפה עסקו באותן בעיות או בעיות דומות, ומצאו פתרונות. עכשיו, מה זה אבל פתרונות של עיתונאות, או מה זה ההצעות של עיתונות של פתרונות? זה לא עיתונות של פילגוד. זה לא עיתונות שהיא רק כמה שבא לי להרגיש טוב, וכמה שבא לי להרגיש, הנה, במקום אחר עשו טוב. כי מה שקורה זה שבדרך כלל אנחנו חושבים שהמצב שלנו, הסכסוך, אם אנחנו נתייחס לסכסוך פה, הסכסוך שלנו הוא הכי קשה, הכי גרוע, הכי ייחודי בעולם. ומה שנלמד ומה שנעשה במקום אחר, הוא לא יכול להיות רלוונטי לנו. כי אם זה היה רלוונטי לנו, היינו צריכים באמת לפרק אולי, להעלות שאלות על הנחיצות של הקונפליקט, על האין פתרון של הקונפליקט, על האין ברירה של הקונפליקט, מכל הצדדים. ולכן עיתונות של פתרונות אחת מתמקדת בצורה מעמיקה בתגובות של אנשים לבעיות, ומציג בפרטות כיצד הפתרון עובד. לא מספיק להגיד הם דיברו אחד עם השני, אנחנו יודעים שהם דיברו אחד עם השני. היא מתמקדת באפקטיביות ולא רק בכוונות טובות. זה לא מספיק להגיד רצינו, יופי, אז רציתם. הייתה כוונה טובה, אבל מה עבד? מה הצליח? מה לא? ופה שלוש, מציגה את המגבלות, את החסרונות ואת הלקונות של הגישות השונות. יש דברים שלא יעבדו בכל מקום, כי אנשים הם שונים. דיברנו על זה, זה לא רק סיבות פוליטיות וכלכליות שאנשים יוצאים למלחמה, או תומכים בסכסוכים. יש סיבות רגשיות, יש תרבות, יש היסטוריה. לא כל סכסוך הוא אותו סכסוך. ובכל זאת יש תובנות שניתן ללמוד אותן ולאמץ אותן בכל מקום. שוב, זה דורש הרבה יותר מהסיורים שכולם שעושים, שבן זוגי אוהב להגיד לקרוא להם peace tours, שנוסעים לכל מיני מקומות ומסתכלים ואומרים איזה יופי הם פתרו את הבעיה, טוב, בסדר, אבל הבעיה שלהם לא דומה לשלנו ממילא, אז מה אפשר ללמוד? לא. אפשר ללמוד גם אם זה לא דומה, אבל אי אפשר לאמץ כתבנית את הכל. ולכן אנחנו צריכים בעיתונות של פתרונות, כמו בעיתונות של שלום, ללמוד, להעמיק, לדעת, לנתח, לשאול הרבה מאוד שאלות, ולהיות מאוד שקופים על מה אנחנו לא יודעים, כי לא את הכל אנחנו יכולים לדעת. אוקיי. אז הכל בסדר, נכון? אנחנו נאמץ גישה של גלטונג, של עיתונות של שלום, או אנחנו נאמץ עיתונות של פתרונות, שכפי שאתם רואים, אני מקווה, הם בעצם תומכים באותם דברים. והכל יהיה בסדר. אז התשובה היא שלא. א', הדברים, כמובן, כמו שאמרתי, אם מילת המפתח פה היא מורכבות, אז הדברים הם יותר מורכבים. גם מעשית, גם מקצועית וגם מוסרית. אחת, האם זה מתאים למציאות עכשיו? האם הצרכנים רוצים מורכבות? תסתכלו על השקף של שיחה
מורכבות של שיחה. שיחה פשטנית זה כמה קווים, אבל אפשר להבין אותה, נכון? זה מיפוי של התרומות של אנשים לשיחה. השיחה המורכבת, שהיא שיחה הרבה יותר יעילה בסופו של דבר, תסתכלו, אלו התרומות של אנשים שהשתתפו בשיחה. כל אחד רוצה ומוכן ויכול להשתתף במורכבות כזאת? האם אנשים רוצים את המורכבות? האם מוכנים לשלם על יצירת מורכבות הזאת? האם העיתונאים יכולים לעשות את זה? האם הם יכולים להסתכן? האם הם יכולים להסתכן באי-קבלה? בגירוש ממדורת השבט ומהדורת השבט? אלו שאלות שאני אישית מאמינה שכן. אני מאמינה שצרכנים הם פחות פשטניים. אני מאמינה שלמרות הטלוויזיה, חשוב גם שהטלוויזיה תהרוג את הסרט, אז במקום אם הטלוויזיה אימצה את הקולנוע, אני מאמינה שהיא גם תוכל לאמץ את המורכבות, בתנאי שאתם תציגו את המורכבות. יש שאלות אתיות. מי סמני? מי העמיד אותי כעיתונאית? ויש לנו המון כוח, תזכרו בשקף שאנחנו אחד מעמודי התווך של החברה. מי סמנו? אז התשובה שלי היא, אנחנו סמנו את עצמנו, ומי שלא רוצה לקרוא, זה news you can choose. זה news you can choose? לא כולם יקראו, לא כולם ירצו. יש הרבה מאוד אנשים שיהיו מרוצים דברים יותר פשוטים. וכמובן, אנחנו צריכים גם לחנך. אנחנו צריכים לדאוג לחינוך בתוך בתי הספר, זה צריך להתחיל בגיל הרבה יותר צעיר, אם זה לא מתחיל בכלל, חוץ מבחמה שיעורי אזרחות. איך לקרוא עיתונות? אני תמיד אומרת לאנשים שכשאני מלמדת על איך לקרוא מאמר או כתבה, אם הכתבה לא סיפקה לכם שאלה ותובנה חדשה, היא לא הייתה שווה במיוחד. לא שאלתי אם היא חיזקה את מה שאתם כבר יודעים. אבל אם אתם יוצאים בלי שאלה, בלי רצון לדעת יותר, לא יצא, אז לא הייתה כתבה טובה. הייתה כתבה אולי משכנעת, או משכנעת עצמי, אבל לא כתבה טובה ויעילה, ובטח ובטח לא כתבה של שלום, או כתבה של פתרונות. שאלה אתית נוספת, היא השאלה של אובייקטיביות. ואני יודעת שאתם שומעים את זה כל הזמן, שעיתונאים צריכים להיות אובייקטיביים. אני לא לגמרי מבינה את המילה, זאת אומרת, את המילה מבחינה לשונית אני מבינה, אבל איך אפשר? הנה דוגמה, אם זה אפשרי, תסתכלו על המספר, זה מספר 6 או מספר 9? זה גם וגם. זה נורא תלוי. אין עיתונאי ואין צרכן שלא שייך למקום. התפיסה שלי, הראייה שלי, הראייה שלכם, התפיסות שלכם, מוגבלות על ידי מה שאנחנו יודעים. ולכן חשוב לנו להתאמץ עוד יותר, לחפש מידע חדש, לדעת ולאתגר את עצמנו. ולדעת שאנחנו לא יודעים. הדרך היחידה שאני יכולה לפתור את הבעיה הזאת, זה ללכת משני הצדדים. זה בדיוק מה שגלטונג ו-Solutions Journalism אומרים לנו. קום, צא לצד השני של המשוואה. כי אולי אני מאוד משוכנעת מהצד שלי זה 6, ובצדק, אבל הצד השני מאוד משוכנע, ובצדק, שזה 9. האם אובייקטיביות היא רצויה? האם זה נכון, תמיד אומרים, לא הביאו את הצד השני. האם תמיד יש צד שני? זאת אומרת, הנה דוגמה, אוקיי, הכל מאוזן. אז פה אני אצטט את אחד המורים שלי בעיתונות, שאמר לי בצורה הכי פשוטה, לא תמיד יש שני צדדים. לפעמים יש עובדות, ולפעמים יש תפיסה ערכית שאומרת, פה אני נוקטת עמדה. והדוגמה שהוא תמיד נתן לי זה שאם אני יושבת בחדר
עם שני אנשים, ואחד אומר שיורד גשם, והשני אומר שלא יורד גשם, התפקיד שלי הוא לא להביא את שני הצדדים, ולהשאיר את הקורא באי הבנה, אם יורד גשם או לא יורד גשם. התפקיד שלי, הוא אמר, לקום מהכיסא ולהסתכל מהחלום, כי או שיורד גשם או שלא. יש עובדות, אנחנו לא צריכים לפחד להציג אותם, זאת לא אובייקטיביות, להסס, להציג את האמת. אוקיי, אז איך כל זה מתחבר למה שאמרתי בהתחלה? זה כן מתחבר, אני חושבת, בתפיסה של איך הגדרנו את התפקיד של העיתונאי ושל העיתונות. להביא את מרב המידע, לאפשר לציבור לקבל החלטות מושכלות בעניינים שהדמוקרטיה צריכה להתעסק איתם. ודאי וודאי שאלות של סכסוכים וסכסוכים מתמשכים וסכסוכים אקוטיים או מתמשכים ואפילו לטנטיים, זה משהו שהציבור צריך לדעת עליו, לדעת את הכל, לדעת כמה שיותר. אז בעצם להיות עיתונאי של שלום או להיות עיתונאי של פתרונות, זה להיות עיתונאי יותר טוב. ואני אסיים בזה שאני אגיד לכם שאני יודעת שזה אתגר, אני העליתי רק המון שאלות. אני בעצמי יכולתי רק לקבוע סט של ערכים שלי, ואני בכוונה לא הבאתי אותם, כי כל אחד מכם תצטרכו לפתח לעצמם. זה אתגר וזו שליחות. כמה שמשמיצים אותנו את העיתונאים, זו שליחות נפלאה. אתם יכולים לתרום לשינוי פני החברה. האם יש שליחות יותר חשובה מזה? אני חושבת שלא. אז אני נורא מתרגשת שאתם נכנסים לסדנה הזאת, מאחלת לכולכם ממש בהצלחה ובכיף. תודה. תודה, איתה. אוקיי, אני אספתי כמה שאלות. אוקיי. שמעת אותי? כן, כן. אוקיי, אז ככה, אמרת שהמבנה בעלים צרכני עיתונות, תקשורת ועיתונאים. אז בקשר לבעלים, השאלה, מה את חושבת על הגישה המרקסיסטית, שאומרת, לא משנה מה, בסופו של דבר, בעל המאה הוא שמחליט, הכל הולך לכיוון הכל שלה. זה די בעייתי, תראו, יש הרבה מאוד התפתחות היום של עיתונאות, של פילנטרופיה. חלק מהו בעייתי, אנחנו יודעים, שלמשל יש את ישראל היום, שזה עיתון בעל דעה, אבל הוא בחינם. מישהו מוכן להשקיע הרבה מאוד כסף כדי שדעתו תוצג. אפשר לדבר על מי בדיוק הדעה שם. אבל, ואני מנסה מאוד לא לנקוט בעמדות קשות. אפשר להבין. כי עיתונאית אני מראש לא אוהבת דבר בחינם. אני לא אוהבת את הגישה שבעל הדעה המאה הוא בעל הדעה, אבל אני גם לא אוהבת עיתון בחינם. אוקיי, אז זה מבין. אתם מקבלים את מה ששילמתם, זה שווה את מה ששילמתם. אוקיי, את... אבל אני כן חושבת שהיום יש הרבה דין ודברים עם תומכים פילנטרופיים, שמבינים שלא דעתם היא חשובה, אלא עצם העניין הדמוקרטי. אז אנחנו רואים למשל בארצות הברית את הפיתוח של פרו-פאבליקה, שאני לא אחיף פה, נורא מציעה לכם לחפש את זה בגוגל, שמישהו שתרם 50 מיליון דולר להקים גוף של עיתונות חוקרת במקרה הזה, שהוא לא מתערב בתכנים, ושאלתי, נו, בעל המאה או בעל הדעה, איך הוא לא מתערב? אז הם אמרו שיש שני פתרונות מאוד פשוטים. אחד, הוא נתן את כל הכסף מראש, וזה סגור, הוא לא יכול לקחת את זה בחזרה. 50 מיליון דולר זה מאוד כסף. דבר שני, לא מתייעצים איתו ולא מדווחים לו מראש, המים עובדים. לא יכול להתערב. אז לך, יש כמה דקות, אז אני אגיד כמה דברים, כמה שאלות, ואחר כך כמה שהזמן, יש לנו 6-7 דקות. בקשר לצרכנים, את דיברת כל הזמן על צרכנים, כאילו
זה שאנחנו מכירים, והשאלה היא, מה עם הדור הצעיר, שבכלל, השאלה אם זה רלוונטי, וזה מתקשר גם לעניין של הסוג עיתונות, בעצם, יש מישהו שהגיע למסקנה, אז אנחנו מדברים על או העין השביעית, או על רשתות חברתיות, שהן חופשיות מכל הלחץ הכלכלי, שהן יכולות לדבר רק מאמת. היום בארץ יש גם את זמן ישראל בעברית, ובאנגלית יש Times of Israel, שעובדים לפי פילנטרופיה, זאת אומרת שהם משוחררים מלחצים של, של המממן, ומדווחים איך, איך שהמערכות, איך שאנשים שעובדים שם, עובדים ואתם תראו את זה. לגבי הדור הצעיר, אני מסכימה, אנחנו רואים את זה בהמון המון דברים, זה גם בקריאה, זה גם ביכולת שלהם לתת תשובות, מי שעובד באוניברסיטה היום פשוט מורד את השערות, על איכות הניתוחים לפעמים של, של חבר'ה יותר צעירים. אני אמרתי, אני חושבת שאנחנו חייבים לחנך דור צעיר, אני חושבת שאחריות של עיתונאי זה לא לכתוב ולהגיד, טוב, אני את, את שלי עשיתי, עכשיו זה תלוי בכם, אחד הדברים אני מציעה, תסתכלו ב-Christian Science Monitor, שלמרות השם הוא עיתון מאוד מאוד טוב, הוא כותב למעלה על, על הרבה מהכתבות, למה כתבנו את הכתבה הזאת. זאת אומרת, הם מאוד שקופים למה בחרו להציג את, את הכתבה. זה מתוך כבוד לזמן, ואני מרגישה שיש לי הרבה מאוד כוח. אבל אני חייבת אם כן להיות לא רק צנועה, אלא לכבד. אם אני לא נותנת לכם משהו, למה נתנו לי את העת או המקלדת? בשביל מה? אני רואה את זה כשירות, שזו הדרך שלי לתיקון עולם. ואני חושבת שמאוד חשוב שנחנך דור הצעיר, גם להיות עיתונאים שרואים את זה כשליחות, כתיקון עולם, וגם שיודעים לקרוא כדי להיות חלק מתנועות של שינוי. את מאמינה בציבור ובקהל, אמרת את זה, והשאלה שמתבקשת כאן, יש משהו בעיתונות שאנחנו מכירים אותה, שהיא אמרת, השתמשת אפילו במשהו סקסי, לעומת מה שהסברת לגלטונג, שזה נראה מורכב, צריך לנתח, הרי זה משעמם, והשאלה שלי, בשאלה האחרונה, אם את יכולה להביא סיפור אישי, שהיית ברגע הזה, כאילו לך סיפור, עיתונאי שאת יכולה, ויש לך את הערכים, יש לך את, כאילו, משעמם מול הסקסי, המקצועי, מול הערכי. אם יש משהו שאת חווית, שאת יכולה להדגים, יעזור. תודה. זה בעיקר בדברים שאני לא מכניסה. זה דוגמה, כן, שסיקרתי, סיקרתי דווקא מפגש של יהודים ופלסטינים. והיה גם מקרה של הטרדה מינית. עכשיו, יכולתי לכתוב הרבה על ההטרדה המינית, אבל זה סקסי תרתי, לא, לא תרתי משמע, כי זה לא סקסי, אבל זה מאוד מושך. וואלה, אנשים יוצאים לכונן שלום, ואחד מטריד את השני. והחלטתי לא להכניס את זה לדיווח. האם זה היה שם? כן. בשביל זה הם יצאו? לא. האם טיפלו בזה בצורה מכבדת את הקורבן לגמרי? זאת אומרת, יכולתי לסבך ולטשטש את הכל, אולי זה היה יותר מעניין, מאשר לשמוע על אנשים שיושבים עד 2 לפנות בוקר כדי לגשר נרטיבי. הכבוד שלי לאנשים לא שפגעו, אלא לאנשים שעבדו. אז פה הייתה החלטה מאוד מושכלת שלא כולם היו מסכימים איתי. אבל היית לא. מצד או עשית משהו כאילו, כדי לפתור את העניין הזה? אני לא הייתי צריכה לעשות כלום משום שהאנשים טיפלו בזה כמו שצריך, בעיניי. כפמיניסטית אני הרגשתי שזה טופל. מה שגם עשיתי זה שלא כתבתי על זה. כתבתי כתבה מאוד ארוכה על המפגש הזה,
ולא הכנסתי את הקטע של ההטרדה המינית, הרגשתי שאני פשוט מושכת לכיוון לא נכון. דוגמה מאוד מצוינת, אני חושב נלמד מזה, כל מה שאמרת, אנחנו נחזור לקריטריונים של גלטון וכל מה שאמרת. תודה, תודה. תודה לכולכם, שיהיה בהצלחה, ובאמת אני מעריכה אתכם על המאמצים. תודה לך, תודה לך. ביי.